טוב אחי, אם אתה שומע אותי, כנראה הגיע הזמן לקום. אתה מבין מה אני אומר לך? הגיע הזמן לקום. אורי, תשחרר אותו אחי, תן לו לישון, כפרה עליך. אחי, למה שישן אבל? תסתכל את הראש בטטה הזה. לא, עצור שנייה את הטרס. מה לא הבנת בלקום? קום כבר, יא מג'נון! אם אבישי אמר יאללה קום, קונצים יאללה קום, תפוצה אורז אח שלי היקר. אם אבישי אמר יאללה קום, מה זה אחי? מה זה הנעליים האלה? קונצים גנבת מאיזה פיליפיני? יאללה קום. קום. יאללה קום. עצור את הפאנס. אתה יודע שאתה צריך לקום אחי. קום אחי. אתה יודע שזה הדבר הנכון. קום אחי. קום אחי. שקום אחי, הוא לא קם. קום על החיים שלך, טרן שנים שמעת, אתה עדיין לא קם, אתה גנוב אחי. אח שלי, מה זה הדבר הזה? למה הוא לא קם? יאללה, ביי, להתראות. אל תשאר לישון. רגע, אפשר להגיד לי משהו? תגיד לו משהו. יאללה קום, קונצים